לקח 10 דקות. כל התלמידים מסביב מסתכלים, גיהינום. והוא נתן לגט אותו יום. ולי לקח 3 ימים לרידה. זה ממש לא אני. אבל זה מה שמציל את אשתו. אז זהו. זה השפה שהוא מבין. אתה רוצה לתת שיעור פרשת השבוע בסוריה אולי? בינתיים הם הרגו 500,000 סורים, גירשו 3 מיליון מחוץ למדינה וגירשו 9 מיליון מן הבית. אולי תיתן להם שיעור מסילת ישרים? לא. זה השפה שהם מבינים. מכות. וזה שאתה נותן להם מכות, אתה עושה להם טובה. כן, זה לא בדיחה. השוטר נותן לך קנס, עושה לך טובה. תיזהר עכשיו. יחסוך נפשות. זה יראת העונש. כמובן, לכולנו יש יצירת העונש. אבל אומר הרב קוק, במאמר הדור, הדור הזה הוא לא דור פחדן. בגלות היינו פחדנים. איזה בכוונה הגלות? עונש הגלות. פחדנים. וברחת מכל עלה נידף. וברחת בן רודף. עכשיו ריבונו שלנו, שלח נשמות חדשות של אנשים שלא מפחדים. כי מפחדים, אין עלייה לארץ, אין בניין הארץ, אין הקמת מדינה, אין צבא, אין, אי אפשר. בשביל זה צריך אנשים שלא מפחדים. אם אתה לא תשמור שבת, תשרף בגיהנום. אתה יודע מה? תשרף אתה. כי אני כבר נשרפתי בטנק. מי שנשרף בטנק, אתה חושב שאתה מפחיד אותי? אנשים עכשיו לא מפחדים מכלום. זה טוב. זה טוב. הבעיה שגם לא מפחדים מריבונו שלנו. זה לא ילך במכות. אחרי שבת, ואחרי יום מת. מת יום מת. אתה יודע מה? תמות אתה ועזוב אותי. זה לא פועל הרבה. כמובן, אנחנו לא אומרים פה 100%, 90%, לא יודע איך מודדים. אבל זה בסדר, יראת העונש. זה טוב בתורה. אם שם, אם לא תשמעו את זאתי, גלות, חורבן, מכות, וזה עם ה... יראת העונש. יותר גבוה, יראת חטא. אני לא רוצה לחתור. למה? כי חטא זה אסור, חטא זה טמא, חטא זה מגעיל, חטא זה נגד רצון השם. אני מפחד לחתום. זה כשר, זה כשר, זה מותר, הציציות שלי בסדר. כן, בסדר. תלית קטן בסדר, כן, בסדר. אני אראה לך טוב. דברים חשובים יראים. החללית, אפשר לשלוח אותה, כן. הכל נבדק, כן, הכל נבדק. טוב, תשלח. שלחו, פח, התפוצצה. לא, בדקו טוב. דברים חמורים, בודקים טוב. עבירה. זה... זה חמור, אבל צריך יראה. שמה תאמרו, אבל יראה זה מדכא. הראשון, אני מבין. עדיף שיהיה מדוכא מאשר חופשי וירצח בן אדם יושב בית הסוהר. אין בעיה. אבל עכשיו מדברים על יראת החטא. זה מדכא. טעות גדולה, אומר הרב. יראת החטא זה כמו משהו אחר. חז"ל אומרים, עבוד מאהבה, עבוד מיראה. למה? כי אין אוהב בועט, ואין, כי אין ירא בועט, ואין אוהב שונא. אם אתה אוהב את השם, אתה לא שונא אותו. ואם אתה ירא את השם, אתה לא בועט. מה זה בועט?
היום אני לא בא חברת המזון. זהו. אבל ירא יכול להיות שונא. יכול להיות. הוא ירא עושה שונא, שמשתלט עליי. הוא יכול להיות אוהב, בועט. אני אוהב את השם. אני אוהב ברכת המזון. אז למה היום לא בירכת? כי היום אני לא אוהב ברכת המזון. התחתנתי, למה התחתנת איתה? אני אוהב אותה. אז למה אחרי שנתיים אתה מתגרש? אני כבר לא אוהב אותה. אבל ככה זה לא רציני. פעם נסעתי באוטו בלילה, נהגתי, לא להירדם על ההגה, ברדיו. כאן מכון אדלר, ייעוץ, נישואין וזה. שלום, כן אדוני, מה הבעיה? אשתי, אני כבר לא אוהב אותה. אז תתגרש. התחתן עם אחרת. לא, אני מאוד מעריך אותה. אישה ישרה, טובה, אמא טובה. אז כך, אחרת רזרבית. מטורפים אלה. הוא לא אוהב אותה. אחד בארצות הברית הקים אתר ניאוף. כל מי שרוצה לנאוף נכנס לאתר ולום שם. הוא אומר, אני רוצה, נגיד, אישה גבוהה, בגיל כזה, בגיל כזה. יש להם מאגר, נפגש. תגידו, אתם מטורפים? אז מי שמנהל את האתר אמר, אני מציל מגירושים. אתם מבינים מה שהוא אומר? הוא מציל מגירושים. עדיף להישאר נשוי, בקרת. הוא לא אוהב אותה. האתר הזה הגיע תרגום בעברית לארץ. ביום הראשון, 1,400,000 כניסות. אתם שומעים? ונרשמו 200,000. שני הקרים נכנסו לאתר והתחילו לפרסם את השמות של אנשים שנכנסו. אנשים חשובים ומפורסמים. כמובן הייתה תלונה נגדם, לא ידעו מהם. אסור לחדור לאתר. לנאוף מותר, רק לחדור לאתר אסור. אמרו, וזה, לא תפסו אותם. הקרים טובים, סגרו את האתר. איי, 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 הוא לא אוהב אותה. אז מה אתם רוצים ממנו? אז באמת מה יהיה? כשתתחתנו ולא תאהבו. יש דרכים לאהוב כל החיים, אבל זה לא הנושא שלנו. פעם כתבתי מאמר, אני מתחתן בשלישית. אני דוקטור ברגר, יועץ נישואין. ועכשיו אני התחתנתי בשלישית. הוא יועץ נישואין? אתה יועץ נישואין? והתגרשת פעמיים שלוש? לא, אני מתחתן עם אותה אישה בשלישית. כשהיית, התגרשת בינתיים? לא. כשאתה בת 20, כל כך חננית, אהבתי אותה. עבר זמן, זמן, 40. או, אמא כל כך טובה, כל כך מסורה, התאהבתי בה מחדש. בגיל 60, אני אומר, זה, או, איזה חכמה, איזה אידיאליסטית, התאהבתי מחדש. אז יש נתיבים, וזה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו רק להסביר, שמי שבועט, מי שאוהב, בועט. ומי שירא, שונא. כן, אני צריך להיות גם אוהב, גם יראה, גם לא בועט וגם לא שונא. זה יראת חטא. יש יראת הרוממות, עומד מול ריבונו של עולם, רועד מפחד. אפשר לתפקד, אפשר לתפקד פי 10. זה נקרא ביטול היש. כשהוא מתבטל מול ריבונו של עולם, הכוח שלו פי 10, פי מיליון. יש סיפור כזה. הבעל שם טוב נכנס לבית, ראה בקבוק.
לא יודע, משקה. ליקר, לא יודע מה. אמר, בבקשה, תשפוך לי כוס. אמרו, הרב, לא שותים מזה כוס. זה חריף מאוד. אמרו, כוסית. כוס. טוב, לא מתווכחים איתו. שתה כוס? אדום! וזה שיכור. אמר, עוד כוס. אמרו, הרב, הרב! מסוכן! עוד כוס, עוד כוס. אדום נורא. עשה ככה? הכל נעלם. מה הרב עשה? כתוב שמי ששיכור היין פחד מפיגו. חשבתי על ריבונו של עולם. התמלאתי פחד. כמובן, אני לא מאמין בסיפור הזה. כי אבל שם טוב זה לא שהוא חשב והתמלא פחד. נון סטופ מהבוקר עד הערב הוא היה מלא פחד. אבל הסיפור הזה בסדר. דוד המלך. סמר מפחדך בשרי. אבל לא היה בטלן. איזה לוחם. והקים מלכות ישראל. וכישרון עצום וחיסד כל האויבים. לא סמכת. שלמה המלך. ראשית השם. יראת השם, ראשית דעת. התחלת ספר משלי. סוף ספר משלי. אישה יראת השם, היא תתעלל. היא יפה, היא עשירה, היא חרמה. שטויות, יראת השם. ספר קהלת, דן בכל הפילוסופיה. בסוף, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים ירא, ואת מצוות שבוצב שמור, כי זה כל האדם. כל האדם זירת השם. והדברים אחרים? לא. גם דברים אחרים. מה, אפשר יכול לשתות ולהיות נגר וחייל? כן. מתוך יראת השם. הרב קוק יש לו מסל, משל, בספר. או אורות התשובה, אורות התורה. יראת השם זה כמו שפה. אתה הולך לבית ספר, לומד, לומד מתמטיקה, היסטוריה, כל מיני דברים, ולומד עברית. יפה מאוד. אבל רגע, בשביל מה ללמוד עברית? כל השיעורים הם בעברית. נכון. אז אני לא צריך שיעור עברית, אתה צריך שיעור עברית. אתה מדבר בעברית משובשת וכו'. אבל בעצם, כל היום אתה מדבר עברית. כל היום אתה לומד עברית. גם מורה למתמטיקה לדבר עברית. שעה ביום אני לומד ספר יראת השם, וכל היום אני עם יראת השם. אוכל מתוך יראת השם, חייל מתוך יראת השם, נפגש עם ההורים מתוך יראת השם. זה השפה שלי. זה מנגינה שאי אפשר להפסיק. עד כאן חלק ראשון. חלק שני, איך מגיעים ליראת השם? תשובה, כמו כל דבר, בדרגה. איך נעשים עשירים? עוד גרוש, עוד גרוש, עוד גרוש. אולי יקבל ירושה מסבא, הלוואי. אם לא, תאסוף, תאסוף, תאסוף. רוקפלר הגיע לארצות הברית עם $10 בכיס. מת האדם הכי עשיר מכל אמריקה. לאט, בדרגה, בדרגה. רק אם פה יהיה איש מכם, הכי עשיר מאמריקה, לא לשכוח את המכינה, ולשלם קצת כסף, לתקן את הפנימיות, עם קירות זהב, ואת השירותים, ותקרה דולפת. לא מדבר את המכינה שלנו. מבחינה מקום אחר. אז אם מישהו אחד נעשה עשיר כמו רוקפלר, לא לשכוח את החבר'ה, בסדר, כן. טוב. אפשר גם לישיבה. מה? אפשר גם לישיבה. לא, זה יהיה, אפשר גם לישיבה, אבל קודם במכינה, אחרי ישיבה. לא, ישיבה זה רוקפלר של הישיבה. הוא יותר לא מדגמר. טוב, הקיצור,
לאט לאט, מדרגה. יש לך איזה ספר טוב בשביל זה, הנה, ספר מזיע את ישר. הספר הזה לא ימכור לכם. יש אדם הוא בשוק, שעון זהב. השעון הזה, הוא צועק, כולם מתאספים מסביב. לא ימכור לכם ב-100 שקל, ולא ב-500 שקל, ולא ב-1,000 שקל, ולא ב-10,000 שקל, ולא ב-100,000 שקל. לא אמכור לכם בכלל, כי זה שעון שלי, ואני לא מוכר שעונים. אבל אם אתם רוצים, אני מוכר תפוזים, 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 צועק תפוזים. ככה הוא מושך קונים. אז הספר הזה, אני לא אמכור לכם, כי הוא שלי. אבל אפשר לקנות בחנויות. והוא מצעיד את האדם לאט לאט. יראת העונש, אחר כך פרקים יותר מתקנים, יראת חטא, יראת הרוממות, לאט לאט מתקדם. אין דילוגים. אבל זה נראה קשה להגיע ליראת השם. יש כאילו סתירה בספר. כל מדרגה הוא אומר, מדרגה גדולה או קשה, אחר כך הוא אומר, אפשר להגיע בקלות. אז זה בקלות או לא? תשובה. להגיע ישירות זה קשה. ועד רגע, קלות. אתה יכול לטפס על הגג? נראה אותך. לא, עם הסולם. שליבה אחת, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת. מגיע בקלי קלות. אבל אם אני אומר לך, לא, בלי סולם, תטפס. לא, לא, תקפוץ, לא תצליח. כתוב בספר הזה. תורה מביאה לידי זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות. זה מאמר של חז"ל. זהירות, זריזות מביאה לידי נקיות, נקיות, לידי, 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 יראת חטא, וזה, קדושה. זה מביא לידי, זה מביא לידי. אז יש ספרים של יראת השם. לאט לאט, איך מגיעים? יש הרבה ספרים. אמרתי מסילת ישרים, אבל יש עוד. כשהספר הזה נתפס והגיע לגאון מווילנה, קרא אותו על המקום 101 פעמים בעל פה, ואמר, אם הוא עוד היה חי, נפטר קצת זמן לפני כן, הייתי הולך ברגל איטליה לפדואה ללמוד ממנו תיקון מידות. אתם לא הגאון מווילנה, לא צר 101 פעמים, מספיק 100, ולא צר בעל פה, אפשר מתוך הספר, ולא צר בבת אחת, אפשר לפרוס לאורך הזמן, אפשר לקנות מסילת ישרים כיס, כל פעם יש קצת זמן, קוראים. בצבא יש הרבה זמן, אין זמן, יש הרבה זמן. עסוקים כל הזמן, אבל יש מלא חורים. חור, מסילת ישרים. מכיר אחד, קצין קרבי בכיר, נהרג בקרב. טוב, בתיק תלית שלו, היה ספר מסילת ישרים. כל הדפים משופשפים, כאילו קרה את זה 1,000 פעמים. זה לא סותר, הוא קצין קרבי. הוא קורא כל הזמן מסילת ישרים. וזה משעמם, לא נכון. לא יודע כמה פעמים קראתי מסילת ישרים, וכל פעם אני אומר, כשישנתי הדפיסו את זה ולא ראיתי. חדש, איך זה? לא שמתי לב. וכל הבוח. זה הדבר הכי חשוב בעולם. סוף דבר, הכל נשמע. הבאתי לך את כל השיטות, כל הפילוסופיות, כל הדרכים, אורחות החיים. בוא, אולי נחפש כסף. שטויות. אולי נחפש יופי. שטויות. אולי לשתות יין. שטויות, שטויות, שטויות. כל דבר הוא מוכיח שזה שטויות. שאפשר לבנות על זה את החיים.
בסוף יראת השם. זה, ומתוך יראת השם יכול להיות אדם ישיר, עשיר מופלג. משה רבינו היה עשיר עצום, לא לכיס שלו, לאנשים. אברהם אבינו עשיר כבד מאוד בכסף וזה וזה. יעקב אבינו היה עשיר. שלמה המלך אין מה לדבר. כסף כאבנים. כמו שיש אבנים יש כסף. אבל זה לא מפריע. אחד יכול להיות גיבור. אני אשתמש בגבורה, ביראת השם. אחד להיות חכם, חוכמו לא גולמי. מתוך ביראת השם. מה יש עוד דברים מעניינים? לא יודע. אחד הוא מחייך. אפשר עם החיוך לרמות אנשים. הוא מחייך כדי לחזק אנשים. ומקבל כל אדם מסבר פנים יפות. אז יש לו חיוך. הכרתי אדם אחד, כל הזמן חייך. זה הפה שלו היה ככה. וידעתי שהפה שלו ככה, אבל כל פעם שעמדתי מולו, היה נעים לי. מה אכפת לי אם זה הפה או לא הפה? ובטירונות היה מחייך, היה לו פה כזה. מחוק את החיוך. מחוק את החיוך. תקיף את המחלקה בריצה, המפקד. הוא לא מחייך, זה הפה שלו כזה. נעים, אדם מחייך. אז הוא משתמש בחיוך שלו. לא לרמות אנשים, לא לרמות בחורה ולהתחתן איתה, אלא לטובה. מתוך יראת השם. המלאכים, אני עכשיו נזכר, יש להם יראת השם. עצומה, כמובן, אין מה לדבר. הם מכירים את השם. והמלאכים, יש להם יראת השם כל כך חזקה שהם מזיעים מרוב יראת השם, מזיעים זיעה של אש עד כדי כך. ומזה נהר דינור, נהר אש. נהר דינור מכאן יוצא מזיעתם של חיות ומפני האימה אשר עליהם תמיד מרוממותו, התברך פן יעדרו דבר קטון מן הכבוד והקדושה הראוי לפניו. כל שכן בני אדם שראוי שירגזו, ירגזו נכוונה שהוא ברוגז, למתרגש, וירעשו, נרעש, ויודעם שלפני השם הם עומדים תמיד. וכולו, הרבה הוא מדבר על זה. חלקי העירה. משה רבינו פחד. הוא משך את הארון. זה כאן ארון עם שמן המשחה. זה בעיה. אם הוא לא שם מספיק, הוא לא מושך כל הזקן. אם הוא שם טיפה יותר, זה לבטלה. פחד, פחד. יצא בת קול ואמרה, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זה כאן ארון. אל תדאג, זה בסדר. ולכן, זה הדבר הכי חשוב לריבונו של עולם. אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא אוצר שירת שמיים מלבד. זה פרק הבדלת. פרק הפה. דרך קניית העירה הזאת. איך? תחשוב. תחשוב מי אתה. תחשוב מי ריבונו של עולם. תחשוב עוד. חשבתי ולא עזר. תחשוב עוד, תחשוב עוד. בסבא, אין זמן. אבל יש הרבה זמן. לחשוב, יש הרבה זמן. עומדים במסדר רבע שעה, חושבים. וגם עכשיו. יש הרבה זמן לחשוב. לא נרדמים במיטה, חושבים, הולכים בדרך, חושבים, שוטפים כלים,
משתפים. צריך להבין, מי הוא ריבונו של עולם? איזה גדלות? איך אבינו בשמיים הוא גדול? My dad is my hero. מכירים את הפתגם הזה? לא? אתה מכיר? הוא רק הוא מכיר, כי זה כתוב על החולצה שלו. אבא שלו הגיבור שלו. מה, אתם לא מכירים אותו? זה חברות, זה ידידות. אפילו לא הסתכלו על החולצה. זה לא. כן, מי רצה לשאול שאלה? אף אחד. אתה רוצה להתחתן עם בחורה? בחורה היא נראית השם. השאר לא חשוב. אברהם אבינו הוא שלח את, איך קוראים לו? את אליעזר למצוא בת זוג. התלבט, בחורה מלאה דולרים, בחורה יפה, פרס עולמי ליופי, בחורה חכמה עם משקפיים מלאה ספרים. לא. אגיד לה, סליחה, אפשר לקבל הפסזי כוס מים? אני אביא לך. רץ, מביאה. איך קוראים לזה? פריירית. את פריירית. הבוס שלי, אברהם אבינו, הוא מלך הפריירים. את בא? אני בא. ואל תחשבו שהייתה חלשת אופי. הוא אמר, אפשר ביתכם להביא? הוא אמר, לא, נשאל את הנערה. חשבו שהיא תגיד לו. אמרה להם, להורים, אני הולכת איתו. שלא ברצונכם, ושלא בטובתכם. גם אם אתם לא רוצים, אני הולכת. וגם אם זה לא בטובתכם, תתחילו לעשות לי סחיטה רגשית, אני לא מתרגשת. אני הולכת. אז הייתה חזקה טוב. אבל אני ראת השם, אדם מסכן, הוא לא יכול לקחת לבד. בחורה היום, סליחה, הגמיניני, נע מעט מקדך. היית אומרת לתנם החבוב, תגמיני נע לעצמך, קודם לדבר במילים של שבת. אבל אולי יש לו קילה, לא יודע מה, הביאה לה. זה הדבר הכי חשוב בעולם, יראת השם. מה עדיף? ללך ליחידה צבאית, שיש יותר צבאיות וזה, למדינה, הוא יחידה צבאית יותר קשרה, יותר יראת השם. יותר יראת השם. מה עדיף להתרתן? אם בחורה יותר יראת השם, או השנייה יותר חכמה. יותר יראת השם. אומר הרמב״ם, האדם עם יראת השם הוא חכם מאוד. ואדם בלי יראת השם הוא אידיוט אחד מן אדם. גם אם הוא יודע המון המון דברים, אבל אני אומר את השם, זה שיעתי פשוט. אדם שאומר את השם, זה חכם, ירא השם, יבינו כל, מתוך אומר השם. כמובן, זה לא דגם מודרני, אדם המודרני לא אכפת לו אומר את השם, זה נראה כזה בשביל אנשים חלשים ומסכנים, וזה חנונים. דוד המלך לא היה חנון, ואברהם אבינו לא היה חנון, ומשה רבינו לא היה חנון. זה לא נכון. עד רבה. היו אנשים עם כישרונות עצומים וגיבורים עצומים. וחלק מהם גם עשירים עצומים. אז אם יצטער ככה, אדם ירא שמיים, איזה מילה, איזה סמרטוט. אני יודע, אולי בגלות היה ככה, שמי שירא שמיים הוא לא מוכשר, ומי שמוכשר וחצוף וזה,
יכול להיות. אבל עכשיו זה לא כך. יש לך קצין בצה"ל, יחידה מובחרת, גיבור, אבל הוא מעלה יראת שמיים. פעם שמעתי ברדיו, הקצין הזה פרץ לתוך הבית של המחבלים, ירה, עשה וזה, גיבור לאומי. למחרת חזר לישיבה. הלך לשאול שאלה אחד הרמים, ירא מפחד לשאול. זה אותו בן אדם. זה החייל הישראלי, על פי רוב. אני גם מכיר את החייל הלא ישראלי. החיילים ביחידות קרביות הם כאלה גסים ושפלים, חיות אדם. כי זה לא קרבית, זאת חיית אדם. אצלנו גם יחידות קרביות מובחרות. הם לא חיות אדם. הרבה מהם, הרבה יראת שמיים. לפעמים הפוך. זאת אומרת, אדם שהוא מלא, מלא תורה, או מלא חוכמה, או מלא כישרון, אז הוא כזה נחבא אל הכלים. אבל אדם שהוא ריק, הוא צריך לעשות רושם. מי ריק למשל? אתם מכירים אנשים ריקים? לא. כשתחזרו מפה למכינה, תפגשו ברחוב מלא. הם צועקים. אחד אומר, עומד מול השני, קודם לדבר בשקט. וחדם אל עשר שברת לבק. תגיד, אתה לא יכול לדבר בשקט. לא, אם הוא צועק, הבנת מה שאמרתי בערבית? לא, גם אני לא. אני ענב, אז אני מודה שאני לא הבנתי מה שאמרתי. אבל הוא ריק, אז כי הוא צועק, הוא שווה. לא, נחבא אל הכלים. עדי נפש וכל מה. אז זה לא מודרני, כי אוהבים נראות וזה. קונים בגדים מיוחדים שמושכים, מגדלים שיער גלוגולו, נעליים כאלה, מכנסיים כאלה, חולצה כזאת. ראו את החולצה שלי. היום מחורה שהלכה לי אס-אמס. האם אפשר לילדה, לבת, ללכת עם חולצה, עם אדפס על הגב? כי אמרו לי שבחורה זה לא לוח מודעות. נכון. למה לעשות רושם עם האדפס על הגב? בשביל מה זה? גם בנים. יש גם בעיה הלכתית. אי אפשר להתפלל מאחוריו, כי זה מסיח את הדעת. אסור להתפלל מול תמונה, מול... אפילו כתוב, וילונות מצוירים, מסיח את הדעת. אבל זה לא הנושא שלך. עד כאן היום, מה שעה, יש עוד זמן. יש שאלות על יראת השם? יראת העונש, כן. אתה שואל איך מותר בפורים להשתקם? נכון. יוצא מן הכלל. כל כלל יש יוצא מן הכלל. האם צריך לאכול? כן. אז למה אתה לא אוכל ביום הכיפורים? זה לא, לא, לא כל יום יום הכיפורים. אבל האמת היא שכתוב במפרשים של השולחן ערוך, במשנה ברורה וכולי. אם אתה בפורים משתכר, עושה שטויות ואומר שטויות, אל תשתכר. כי אם תשכח ברכת המזון, תשכח ערבית, תגיד שטויות ותקי, אל תשתכר. אז אני מפסיד מצווה? תפסיד מצווה. לא עושים מצווה על ידי עבירה. אפילו בפורים. והאדם הוא שותה, מתבזה. אחר כך מספרים לו מה הוא עשה. הוא מתבייש, אבל אי אפשר להחזיר. אומר שטויות בו. לכן, כתוב ברמה,
ישתה יותר מהרגלו. כמה אתה שותה כל יום? כוס יין. שתי כוסות. כמה אתה שותה כל יום? לא שותה. כוס אחד. גמרנו. כמה אתה שותה כל יום? 4 ליטר. בסדר, מספיק. שלוש. אז גם בפורים לא צריך. יותר מהרגלו. וזה נכון. עכשיו, אני לא שותה יין אף פעם. אבל לפעמים נגיד, אני בברית מילה, צריך לשתות מן היין. תוך 10 שניות זה עולה לי למוח. ותוך 10 שניות אני, איך קוראים לזה, מסטול. מחצי כוס יין. כי אני לא רגיל לזה. שותה מיץ ענבים. גם במכינה מיץ ענבים. אני לא רגיל. אז לפעמים תחת החופה, או ברית מילה, אני כבר לא זוכר מה, שבע ברכות. אל תדאגו. זה עולה למוח תוך 10 שניות, לבד זה נעלם תוך, לא יודע, דקה או שתיים. אז יותר מהרגלו. כן, מי רצה לשאול? אמרתי, להיות האקר זה לא מוסרי, אבל לארגן ניאוף ל-200,000 אנשים זה מוסרי. להיות האקר זה לא מוסרי, אבל להיות האקר בשביל דבר כזה זה טוב מאוד. ודאי. זה נושא אחר. לא, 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 לא. כי יש צהל. יש צהל. עזוב רגש. יש צהל או אין צהל? יש. אז מה, מה? אתה עושה עבודת צהל. אבל בשביל האתר הזה אין צהל. לא, זה חוקי. אין שום חוק שאוסר להקים אתר ניאוף. אז הם מכירים. אני מכיר בחור אחד. הוא האקר. הוא האקר נכנס למחשבים באיראן. זה מוסרי, מאוד מוסרי. נכנסים למחשבים באיראן, משבשים להם את הכל. כמובן, בתחנות של יצירת אנרגיה אטומית וכו' וכו'. 13 פעמים המפעלים שלהם, הפסקת חשמל, כישלון, החומר התקלקל. פעם אמרתי לאדם אחד, חבר בוועדת חוץ וביטחון, כל התקלות האלה, אני מתערב איתך, מסטיק עגול, שזה אנחנו עשינו. אז הוא אמר לו, תראה, אתה מבין שאני לא יכול לדבר איתך על נושאים כאלה. אבל, הכניס ידו לכיס, ונתן לי מסטיק עגול. פעם אחד שעוסק בזה אמר לי, אנחנו מפוצצים להם את המערכת עוד שבוע בפורים. דווקא בפורים. אחשוורוש, איראן, זה, דווקא, יש להם הומור, דווקא בפורים. אז להיות האקר כזה, מעולה. גם זה מעולה. תלוי מה אתה עושה. האק, האק, האק זה להקות, זה מה אתה מכה. יש אדם, הוא טובע בים, אתה מציל. אבל הוא עושה תנועות, נאחז בך, ואתה עלול לטבוע איתו. מה עושה מציל? אתם יודעים מה עושה? מה? נותן לו מכה חזקה מאוד שיתעלף. ואז מושך אותו לחוף. זה מוסרי לתת מכות? עזוב אותי עם השאלות שלך. אז גם פה. אתה נותן מכות, מציל. טוב מאוד. מעולה. מוסרי מאוד. אם אתה האקר, תתחיל לפוצץ כל ההצעה,
אתרים המלוכלכים האלה. יש הרבה. אתרי זימה, 2 מיליון. כל יום אתה מפוצץ אחד, ששת אלפים שנה. לא, לא, זה לא עולה. כל יום תפוצץ 10. 600 שנה. כל יום תפוצץ 100, 60 שנה. בסדר. או אתה יכול לקחת חבר'ה במכינה. 30 חבר'ה. כל יום, כל אחד מפוצץ 100, ואומרים תוך שנתיים. אוספים כל יום. אני תעשי. לא, אם יפוצצו לכולם, הם לא יפוצצו. אז הנה, מקצוע בשבילכם. האקרים. הולכים לצבא ביחידת האקרים, חוזרים האקרים, מפוצצים את הכל. לא כל היום, צריך גם פרנסה, וזה, וזה פרנסה, אבל בחוכמה. היה בחור בארץ, צעיר, נכנס למחשב של הפנטגון, שמעתם? ועל חשבון מי? האמינו? בזק. אין לו כסף. זה תשלום בזק. נכנס לפנטגון. מוכשר זה. אני מכיר בחור, הוא עובד, איך קוראים לזה? הבטחה. הבטחת מידע, נכון? שהוא בא, הולך לבנק, אמר, בוא, אני בודק אם כל, הכל מובטח, אם לא אני מטפל. תוך חצי יום, חדר לכל המחשבים של הקומה התחתית, עוד חצי יום, הקומה העליונה של המנהלים. תוך יום חדר לכל המחשבים. אז הם לא מאובטחים. אגב, בארץ, יחסית עם מדינות אחרות, אנחנו מאוד מאובטחים. אז הקרים, זה טוב בשביל בן אדם שהוא אלים, להרוס. מעולה. תהרוס כל אתרי הזימה. וכל אתרי לשון הרע. ולבונות, וזה מלא בטוקבקים מעליבים. לא משנה מי מעליבים. דתי, לא דתי, חילוני, יהודי, ערבי. הבן שלי, הוא מנהל את הפייסבוק הכי גדול בירושלים. לא זוכר כמה יש שם. 200,000. מי שאומר, הערה פוגעת. לא משנה במי. הוא נזרק החוצה. חרדי נתפס גנב בחנות. למה אתה כותב חרדי? ואם הוא לא חרדי, אז מה? מחק. הוא לא מוותר על כלום. לא נותן. אז אתה תהיה האקר. ישיבת מכינה האקרית. קדם האקרית. בשביל מי שיש לו כזה אוהב להרוס את הכל, הקר. איך אומרים? פצחן, פצחן. כך אומרים עברית, נכון? למה באנגלית? עברית. פצחן. יש הרבה בחורים צעירים בגיל תיכון שהיו הקרים, עלו על זה, השבק לקח אותם לעבוד אצלם, או המוסד לקח אותם לעבוד אצלם. בלי קורסים, בלי כלום, כבר בגיל 16 הוא יודע לחדור לכל המערכות. ואם אתם רוצים לחדור למחשב שלי, מה אין בעיה? ככה תלמדו הרבה תורה. אין בעיה. ולזה חידה. כל התכונות הרעות, אפשר להשתמש בהן לטוב. מקצוע מגניב, אה? וודאי לכם יותר קל מאשר לבן שלי. קוראים לזה דור Z. דור X, דור Y, דור Z. אומרים דור Z, התינוק יוצא מדי אמו עם סמארטפון ועושה ככה. הוא נולד עם זה. זה עצם העצמה. אני בקושי מבין איך משתמשים בדבר הזה. מה? רק עם אגודל. ככה. לי יש עם הקשים, ולפעמים הוא
הוא נתקע פה, נתקע שם, נתחצב, וזה, משהו, במחשב, לא יודע מה. זה, דור זה, זה אתם. נולדתם עם כזה ביד. כבר בבטן היה לכם אחד כזה. אפשר לראות מה, בצילום. אז גם רואים אם הוא שמאלי או ימני, אז כל זה בזכותו, כי הוא שאל אם זה מוסרי. סופר מוסרי. יש עוד שאלות? בשביל הקרים? צריך להתקדם, אבל אי אפשר במכות, אי אפשר בעירת העונש. אם אתה לא מתקדם לעירת חטא, אני אתן לך מכות. זה סתירה במילים. הוא לא רוצה. צריך לדבר בשפה שלו. אתה רוצה ללכת לגיהינום? לא, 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 לא. נתן לגט. אחר כך התחתנה עם בחור. שנהרג במלחמה או באיזה פעולה וכתב לה מכתב מאוד מרגש, לא זוכר, הוא מת. ככה התחתנה בשלישית. יום אחד מטפן הבת שלי, שלום, היא אומרת, אני לא יכול לדבר, אני בחתונה. הוא מזל טוב, חתונה של מי? הבחורה הזאת. אמרתי לה, תיכנסי לחדר ייחוד ותגידי לה מזל טוב בשמי. אבל אסור להיכנס, תיכנסי, נרתסה מבדים. אני עזרתי לה, לא זוכר מה. ושמעתי כמו שבנות צועקות, הידה כל כך מאושרת, נחמה, כפולה. על המשוגע פה ועל הבחור שנהרג במלחמה. טוב. זה אני יודע להפעיל בלי להיות האקר. יראת השם. מומלץ. מסילת ישר. גם למי שלא נולד באיטליה. מישהו פה נולד באיטליה? לא. הוא לא כועס אפשר. הוא בינלאומי. טוב.